שלום לכם וערב טוב. אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עם כל ענייני היום עד השעה 7. קבינט הקורונה מתכנס בשעה זו אחרי כמעט שבועיים של הפוגה. במרכז הדיון שוקלים סגר שלישי וסגירה של הקניונים. כתב ערוץ 20 הותקף אמש בהפגנות מחוץ לבית ראש הממשלה, מיד כל התמונות והפרטים. שוב אלימות ופשיעה גואה בדרום תל אביב, הפעם קטטה המונית וחתונות מסתננים שמתקיימות בין מפריע. פרויקט תאימה שמבקש להביא לחיילים את הטעמים של האוכל של אימא עד הבסיס, וגם שמעון ריקלין שלנו יהיה איתנו בהמשך עם הדיווח מעיר השלום, דובאי. אבל אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות. קבינט הקורונה מתכנס היום אחרי שבועיים של הפוגה, וברקע האפשרות לסגר שלישי, חזרתם ללימודים של מאות אלפי תלמידי חטיבות הביניים, וסיום הפיילוט לפתיחת הקניונים. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב, איטל. כן, אז כמו שאמרנו, הכינוס של קבינט הקורונה על רקע הזינוק החד בנתוני התחלואה. כן, כינוס קבינט מאוד קולני, מאוד צעקות לשמור שם, ריכוחים מאוד גדולים, כאשר משרד הבריאות מציגים את המצבים, את הנתונים האפשריים, שמדברים כרגע על עלייה אקספוננציאלית בתחלואה. אנחנו לא בתחילת התחלואה, אלא אנחנו ממש בתוך התחלואה. זה אומר שהדברים שלא יעשו עכשיו, כבר בעוד שבועיים נראה כיצד את החולים החדשים מגיעים ל-4,000 ויותר ביום, ו-7,000 בהמשך, ובעצם דורשים לעצור ולסגור את כל המסחר בשלב הזה, כדי למנוע את התפתחות התחלואה. מערכת החינוך לעתתה אמורה להישאר פתוחה, בעיקר בערים ירוקות וצהובות, בערים כתומות ואדומות היא אמורה להיסגר על פי דרישת נשי מערכת הבריאות. מנגד, במערכת הכלכלה, משרד הכלכלה, גם משרד האוצר, מתעקשים ודורשים להשאיר את המתווה של הקינונים, טוענים שהמתווה של הקינונים מוצלח למדי, ובעצם אומרים, למרות הנתוני התחלואה, למרות העלייה בחולים הקשים, למרות כל מה שאנחנו רואים לנוכח עינינו, צריך להמשיך ולפתוח את המשק, להמשיך ולפתוח את המסחר, ולא לאפשר עוד הגבלות. כשבמרכז הדיונים גם נשקלת האפשרות לסגר שלישי. כן, בעצם אנחנו מדברים על זה, הסגר השלישי נשקל את האפשרות בשביל לא להגיע לסגר. זאת אומרת, אומרים, מה עושים עכשיו כדי להימנע ממציאות של סגר שלישי? זה אומר הגבלות משמעותיות יותר, זה אומר לסגור מסחר, להשאיר חינוך, זה אומר לא לעשות צעדים שיאפשרו לתחלואה להמשיך ולהתרחב, כאשר סגר שלישי זה המילה שכולם מפחדים ממנה לומר את שמה. סגר שלישי הוא פתרון רע מאוד, פתרון שאסור להגיע אליו, אבל כרגע הוא לא עומד על הפרק. כן, כשבינתיים יאיר, שש ערים הופכות מצהובות לכתומות, כולל תל אביב ואילת. כן, מסתבר שלא לקחו בחשבון מה קורה אם האם הירוקים הופכים פתאום לכתומים או לאדומים בהמשך. אנחנו רואים נתוני עלייה בתחלואה בעיר אילת שמעלים ספק על ההיתכנות ועל היכולת של אילת להמשיך ולשמור על התואר אי ירוק. כרגע עוד לא החליטו כיצד לבחון וכיצד להתמודד עם העיר אילת. אני מניח שינסו להגביר מאוד את הבדיקות וינסו להשטיח את מקדם ההדבקה כדי להראות שהתחלואה לא עולה בעיר, אבל בכל אופן אין ספק שכבר העיר אילת מאותתת בצורה משמעותית שהיא הולכת אולי לאבד את התואר שלה. תל אביב, אנחנו ראינו מסיבות בסוף השבוע, עיר ללא הפסקה כנראה חוזרת לשגרה, ועם החזרה לשגרה אנחנו רואים בהתאם את העלייה בנתוני התחלואה. כן, ואולי נקודת האור בכל הסיפור הזה היא העובדה שבקרוב, ממש השבוע, יתחילו לחסן בבריטניה נגד קורונה. מתי צפויים להגיע אלינו החיסונים? כן, נקודת האור האמת היא כפולה. את יודעת, הרבה אנשים מפחדים מהחיסונים ואומרים, עד שאנחנו לא רואים שיש התכנות, שיש אישור משמעותי בעולם למאמנות של החיסון ולבטיחות שלו, לא נסכים להתחסן. אנחנו כבר רואים שפייזר בדרך וגם מודרנה בדרך לקבל אישורים גם מבריטניה, מאיגוד הרפואה שם, וגם מאיגוד הבריאות ה-FDA האמריקאי, כך ששתי גופים ברי סמכה, שני גופים יכולים לתת את הקשרות שלהם, וזה בהחלט סיבה למקור לפחות דהגה. אמורים החיסונים להגיע כבר בתחילת, בשלהי דצמבר. זו הערכה, מספר החיסונים הולך להיות כנראה גדול במיוחד. מדברים שהוא יגיע, לפחות עד פברואר נצליח לחסן כנראה אחוז פרק גדול מאוד מאוכלוסייה, אבל עדיין צריך לזכור שתחלואה, גם כשהחיסונים יגיעו, זה לא מה שיצור את התחלואה. ייקח זמן עד שכל האוכלוסיות באמת יתחסנו, וגם ייקח זמן עד שהחיסונים, מזכיר לכם, יהיו בשתי פעימות, בשתי מנות, כדי להשיג את החסינות, כדי להשיג את היכולת באמת להתחסן ולפתח נוגדנים מפני הקורונה, צריך לחכות חודש בין מנה למנה, כך שזה באמת האור בקצה המנהרה, אבל צריך להיזהר שעד שנגיע לאור הזה, רכבת שמהירה גם לפנינו לא תדרוס אותנו לפניכם.
לחלוטין. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. בבקשה. אנחנו ממשיכים עם המשבר הפוליטי. מצטרף אלינו עכשיו הלל ביטון רוזן, כתבנו. הלל, מה הסיכוי שתהיה איזושהי פשרה בין הליכוד לכחול לבן? אז אם נודה על האמת, הסיכוי הוא קטן מאוד אפילו, אבל בסופו של דבר, אם באוגוסט האחרון המשבר הפוליטי נפטר שעות ספורות לפני המועד להעביר את התקציב, אז הכל יכול לקרות, ודאי בפוליטיקה הישראלית. בסופו של דבר, אני חושב שגם נתניהו וגם בני גנץ מבינים בימים האחרונים שלולי חיסונים ביום ההליכה על הקלפיות, שניהם עלולים מאוד מאוד להיפגע מזה, ודווקא המתחרים שלהם, בין מימין ובין משמאל באופוזיציה, יכולים להתחזק על חשבונם. לא מן הנמנע שבסופו של דבר אנחנו כן נראה איזושהי הסכמה על תאריך מוסדר לבחירות, אבל בשונה ממה שהיה באוגוסט האחרון, כרגע אין בין בני גנץ לבין בנימין נתניהו איזושהי פשרה שמסתמנת באופק. שני הצדדים די מקובעים בעמדות שלהם, ובסופו של יום, ככל הנראה, אנחנו נראה כבר בשבוע והשבועיים הקרובים, ניסיון לקבוע או תאריך בחירות מוסכם, או כמובן את הפיזור האוטומטי של הכנסת ב-23 לחודש. שבינתיים אנחנו רואים באמת חימום מנועים בשאר המפלגות, אייזנקוט נפגש עם בוגי יעלון, דיבור על אולי הקמה של מפלגת המקצוענים, כולם מחממים מנועים לקראת הבחירות. כן, אז מפלגת המקצוענים באמת זה איזשהו דיווח שהיה בסוף שבוע האחרון, אם כי הרבה שם הם פוליטיקאים ולא מקצוענים, כדוגמת יפעת שאשא ביטון, שהזיקה להתמודדות במשבר הקורונה לא אחת. לגבי גדי אייזנקוט, ממה שאני מבין, חשוב להעביר דבר אחד. גדי אייזנקוט עדיין לא החליט באופן מובהק שהוא מצטרף לפוליטיקה הישראלית, לפחות לא כרגע. הוא בהחלט שוקל מכלול של דברים. ודבר שני שחשוב להעביר, לפי מה שאני מבין ככה מאנשים שמעט קרובים אליו, גדי אייזנקוט מסרב להצטרף לכל מפלגה שהיא נחשבת מרכז ושמאלה מכך. הוא איש שעל פי מה שהוא אומר מרכז וימינה, והוא באמת בוחן מספר אפשרויות. לדעתי, אם הוא בסופו של דבר כן יצטרף, זה יהיה או במפלגה חדשה כמספר 2, או במפלגה חדשה שהוא זה שיוביל אותה. הדברים האלה אמורים להיסגר ברגע שנהיה בתוך קמפיין בחירות באופן רשמי. כן, בעניין נוסף איתך הלל, בעקבות פרסום כאן בערוץ 20, הוועדה לבחירת שופטים לא תתכנס הערב. כן, אז לפי מה שאנחנו מבינים, לכל הפחות שלושת נציגי הימין יחרימו את כינוס הוועדה, צבי האוזר, מירי רגב ואוסנת מרק. זאת לאור העובדה שהשופט אבס אסי, שופט השלום, שידוע בפסיקות שנויות במחלוקת צפוי, להתמנות לשופט מחוזי. אנחנו אתמול פרסמנו בערב באמת את היוזמה בקרב אנשי ימין. בהתחלה צבי האוזר לא נענה לבקשה הזאת וניסה לקדם מתוך הוועדה את שינוי ההחלטה, וכרגע הערב אנחנו מבינים שהוא נאתר לכך. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי ההתפתחויות המאוד מעניינות שקורות בוועדה המאוד חשובה הזאת. כן, כל הפרטים הנוספים הערב בשמונה, הלל, תודה רבה לך, תודה. אמש במהלך ההפגנה מחוץ לבית ראש הממשלה בבלפור הותקף, כתב ערוץ 20, מוטי קסטל בידי מפגינים, כך זה נראה. בוא תתלונן. בסוך לעשות את זה. בוא תתלונן. בוא תתלונן. בוא תתלונן. למה נוגעת לי בטלפון? למה נוגעת לי בטלפון? מה אתה צלם? מה אתה צלם? מה אתה עושה פה לנפלתי? אני עיתונאי ומותר לי לצלם. וואו, מוטי קסטל, שלום, ערב טוב. שלום. מה אנחנו רואים שם? ממש תוקפים אותך בלפידים. נכון, תראי, ליטל, זה לא פעם ראשונה שמנסים למנוע ממני צילום בבלפור, אני מסקר שם באופן קבוע, אבל הפעם באמת זה יצא מפרופורציות, זה הגיע לתקיפה אלימה ממש. אחד המפגינים גם נשמע בסרטון הזה, אומר לי, אוף, לפני שנשרוף אותך, הם קרבו אליי את הלפידים לפרצוף, ממש הרגשתי את החום שלהם בפנים. וואו. וממש במזל עברו שם שוטרים שלא נראו במשך כל ההפגנה, בתוככי ההפגנה, ואני נצמדתי אליהם וכך יצאתי מזה.
אבל זה קצת מזכיר, אתה יודע, את מה שהם עושים לעמדה של ערוץ 20 בהבימה בשם חופש הביטוי, מה שנקרא. נכון, נכון. זה לצערנו תופעות שחוזרות על עצמן, אותם אנשים שמקבלים, סובלנים, אבירי הליברליזם, כן. אחר כך גם המשיכה התקיפה. אנחנו נביא הערב בסיפור המרכזי פרטים נוספים, ועוד כמה דברים מפתיעים על ההפגנה אתמול, שלא הרבה מהציבור מכירים. אגב, הבאת את התמונות האלו למשטרה? הגשת איזושהי תלונה? אני לא הגשתי תלונה למשטרה. לצערי, התקיפות האלה חוזרות. אני לא ראיתי יחס עולם שהמשטרה מטפלת בדברים האלה, ולכן כרגע בחרתי שלא לעשות את זה. כן. אגב, שזה חוזר על עצמו, לצערי, הרבה מאוד פעמים. אני אגב לא הייתי פוסלת כדי להרתיע את אותם בריונים, אבל הפרטים המלאים כאמור הערב ב-8, מוטי קסטל, תודה רבה. תודה. תודה. לעניין הבא, צהל ממליץ לבצע בעצמו את החיסונים לאוכלוסייה לכשיגיעו. ראש מפקדת אלון למאבק בנגיף הקורונה ומפקד פיקוד העורף העבירו למשרד הבריאות המלצה מפורשת שלפיה צהל יוביל את מבצע החיסונים הארצי. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה איתנו ואתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל, ערב טוב. מעבר לדברים הללו, אלה דברים שיוצאים ממשרד הבריאות למעשה, שצהל מבקש מהם. אני ערב למה שמשרד הבריאות אומר, מאשרים את זה במשרד הבריאות וטוענים שאכן, ואומרים אפילו שאכן הייתה בקשה כזו, שכן הם אומרים שבצהל באמת ישנה את היכולת, ישנה את המציאות, ישנו את כל המערך הגדול הזה לשנע, להעביר, לשמור על הקירור הזה. זה פשוט דברים שדורשים הרבה מאוד מיומנות. קופות החולים בוודאי לא יכולות לעשות את זה לבדם. משרד הבריאות אומר שהוא ישקול את הדברים הללו, והבשורות מטעם פיקוד העורף הם למעשה בשלושה רבדים. ראשית, שתוך שבועיים ימים נגיע למציאות שבה יהיו 100,000 בדיקות ביממה. כלומר, זה שאנחנו רואים עכשיו את המספרים עולים כל הזמן, כיוון שיש הרבה יותר בדיקות. זאת תוצאה אמיתית של פני הדברים. אנחנו מדברים היום כבר על 50-60 אלף בדיקות. בשבוע שעבר היו גם 70 אלף בדיקות. המספר הזה עולה בכל שבוע ושבוע, עד כדי כך שאנחנו מגיעים בעוד שבועיים, כאמור, לכדי 100 אלף בדיקות. אבל ישנה מציאות מעבר למציאות הזאת של 100 אלף הבדיקות. ישנם גם 3,000 חוקרים אפידמיולוגיים, שהם בודקים כל מאובחן, והסיפור המרכזי הוא להגיע למאובחן כמה שיותר מהר ולאנשים שהיו סביבו. אז אם עד לפני כחודש ימים, 40% מהאנשים, 40% ליטל, מספרים לא יאומנו, שאנשים שאמרו שבששת הימים האחרונים לא נפגשו עם אף אחד, הוא ישב לו בבית, סגור, מסוגר, איש לא יוצא ולא בא, כמו ביריחו של התנך, מסתבר שהמספרים הללו הולכים ויורדים, ועכשיו זה כבר 40% של אנשים שמודדים, כן. ומספרים עם מי הם היו. אחת הבעיות היום המספר היא, אגב, פחות יותר על 10-12 כן. אנשים. כשאחת הבעיות, אגב, קובי, היא להביא אנשים לבדיקות. היום, יש ירידה כן. בתחלואה, פחות אנשים באים להיבדק, אם אין תסמינים, אם אין, רוצים להניע אנשים להגיע באמת נכון. לקיים את הבדיקות. נכון, וזה בעיה גם חוקית. אי אפשר לחייב אנשים, זה צריך לומר ביושר, להביא אותם לשוקת ולשתות. להביא אותם לשוקת עוד אפשר, אבל לשתות אי אפשר, כך שבסופו של דבר אתה מדבר על מציאות שבה היום בין 10-12 אנשים מאובחנים, ברגע שנגיע למספר המקסימלי של 18, זה בהחלט יוריד את שרשרת ההדבקה. אבל הצודקת, תשמעי, אני יודע שמהמציאות של מערכת החינוך למשל, מורים ומורות, גננות שאינן מוסכנות להיבדק, שזה היעד שלהם, שזה התפקיד שלהם, שזה הדבר המרכזי, הן לא מוכנות להיבדק. ככל שאנחנו נתקדם יותר במציאות הזאת, זה ילך ויתב. אז זאת הנקודה השנייה של 3,000 חוקרים, והנקודה השלישית היא בדיקות במפעלים גדולים. כן. תשמעי סיפור, לפני שבוע מגיעים אנשי פיקוד העורף באורח אקראי למטבחי סמל, בלי לעשות פרסומת להם. מסתבר שמתוך 150 עובדים, שעובדים כתף אל כתף באותם פלטות ייצור של הלוחות לצורכי המטבחים, 30 מתוכם היו חולי קורונה. הם באו לעבודה והם לא דיווחו על כך, הם רוצים את הפרנסה שלהם, ותארי לעצמך שפיקוד העורף לא היה עושה את העבודה הזאת, ואז היינו היום נמצאים במספרים הרבה יותר גבוהים. הם רוצים לעשות את זה בחברות כמו אלביט, כמו רפאל, וגם בתחנות אוטובוס. אם תיסעי בעוד שעה באוטובוס, בפתח תחנת האוטובוס, תעמוד לה ניידת קטנה כזאת, הפעם לא של מגן דוד אדום, אינני יודע אם המאזינים, אם הצופים שלנו יודעים הערב הזה, אבל מד"א כבר פרשה, הפרישו אותה מכל הסיפור הזה, היא לא זכתה במכרז מהיום הזה, ממש מהיום הזה.
הזה יום ראשון. בשישה בדצמבר מתחילות שלוש חברות לעבוד, ויכול להיות שהן תעשו את העבודה הרבה יותר טוב. מעניין, מעניין מאוד. קובי, תודה רבה. תודה רבה על העדכון הזה. תודה. עכשיו כלכלה, מהיום עסקים יוכלו להגיש בקשות סיוע למענקים על העסקת עובדים במהלך הסגר. ארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, אתה עם הפרטים? כן, אז הגיע היום הזה בעקבות הביקורת על הממשלה שהיא לא מעודדת העסקת עובדים. אותו מענק מפורסם היום יוצא לפועל, אפשר מהיום להגיש בקשות. אנחנו מדברים על עסקים קטנים ובינוניים עד 400 מיליון שקלים מחזור, שנפגעו בחודשים ספטמבר, אוקטובר, תקופת הסגר כמובן, לפחות ב-25%. אותם עובדים יקבלו מענק בסך של 5,000 שקלים על כל עובד שהשאירו בעבודה ולא הוציאו לחל"ת, אבל מעל רף מסוים. אם אנחנו מדברים על עסק קטן של עד 5 עובדים, אז למשל 5 עובדים, רק על 2 עובדים יוכלו לקבל את המענק הזה, לא יותר, גם אם השאירו את כל 5 העובדים. בעצם מעל 50% מהעובדים שהיו קודם, על זה המענק. עסקים יותר גדולים, זה כבר הרף עולה משמעותית, רק 20% מהעובדים שהיו עוד קודם זכאים למענק, זאת אומרת, עסק עם 20 עובדים יוכל לקבל רק על 4 עובדים, עסק עם 10 עובדים רק על 2 עובדים, וככל שהפגיעה במחזור הולכת ועולה, ככה העסק יוכל לקבל פיצוי על קצת יותר עובדים. לא מדובר פה על סכומים בשמיים, מדובר פה על סכומים בעיקר לעסקים קטנים, על סכומים לא גדולים, אבל בכל זאת סוג של עזרה ועידוד. כן, מעניין מאוד. ארז, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם הפרויקט מחמם הלב שמביא את האוכל של אימא עד הלוחמים בבסיס. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, עכשיו אנחנו עם בעיית הפשיעה והאלימות בדרום תל אביב. במהלך סוף השבוע שוב קטטה המונית בשכונת נווה שאנן בתל אביב. שלום לדורון אברהמי, מוביל המאבק לשחרור דרום תל אביב. שלום וברכה. מה קרה הפעם בסוף השבוע? מה קרה? זה לא רק הפעם, פשוט הפעם כאילו זה הובא לידיעת הציבור, אז יודעים שהפעם זה קרה. אבל אם מחוברים להודעות של מד"א, מבינים שזה קורה בשוטף, זה לא משהו שהוא חדש. כן, אז בוא ספר לנו מה היה, קטטה המונית ומה? קטטה המונית בין מהגרים סינים למהגרים, בעצם למסתננים, שזה יוצא אפריקה, אריתריאה וסודן, והם כרגיל. הפעם כאילו השוני זה שהסינים קצת התערבו, בדרך כלל הם השקטים בסיפור. אבל הפעם כנראה באמת המסתננים גם הצליחו מאוד להרגיז אותם כדי שהם ייצאו והתקוטטו ברחובות. כשאנחנו באמת רואים את התמונות, כמה זמן לוקח למשטרה להגיע באירוע כזה? שאנחנו יודעים הרי שיש כוחות משטרה שם באזור נווה שאנן. יש כוחות משטרה כל הזמן בנווה שאנן, לפי דעתי זה המקום הכי משוטר בארץ. ביחס למזרח ירושלים, לפי דעתי הם שווים, אבל עדיין באמת המשטרה, לא מרגישים אותה בשטח, לא המסתננים מרגישים ולא תושבי השכונות מרגישים. כשאתה באמת, דורון, מנטר כבר זמן רב את ההתקהלויות ההמוניות שם בדרום תל אביב, את החתונות, חתונות הענק, נכון? נכון. ומה המשטרה, מה הפקחים עושים עם הדבר הזה? מה עושים? הם באים אלינו בתלונות שבעצם אנחנו מתגרים במסתננים ומנסים לסלק אותנו. בשבת האחרון אני פשוט הזמנתי ניידת משטרה שהייתה התקהלות המונית בלפחות 4 או 5 חתונות בגינה של קריאת שלום. הזמנתי ניידת משטרה, הגיע לשם שוטר ובעצם אמר שאנחנו מתגרים בהם ולא להפך. ואני יכול להגיד לך שזה התפתח למצב שכמעט השוטר תקף אותי באלימות פיזית. וואו. ברמה כזאת. פשוט לא יאמן, מוסר כל כך מעוות. אנחנו נמשיך ללוות את מה שקורה שם בדרום תל אביב. דורון אברהמי, תודה רבה לך. תודה. בבקשה.
עכשיו אנחנו עם סיפור טרגי על משפחה מפתח תקווה שביתם נשרף כמעט כליל לפני כשלושה שבועות. עכשיו המשפחה פונה לעזרת הציבור בניסיון לגייס כספים, לשפץ את הדירה. שלום לדפנה הר לבן, הקלה של הזוג שביתם נשרף. ערב טוב, ליטל. ספרי לי מה קרה שם בדיוק. אז מה שקרה זה שלפני מספר שבועות, בליל שבת, שעה מאוחרת בבניין שכולו שומר שבת ושקט, פשוט התפוצצה סוללה של אופניים חשמליים. היא לא הייתה בטעינה, היא לא הייתה בחשמל בכלל, היא פשוט הייתה מונחת בצורה בטיחותית על הרצפה והתפוצצה. וואו. ומה שקרה זה שתוך שניות כמעט כל הדירה כולה התלקחה. הם יצאו מהבית, הוציאו את כל השכנים מהבניין, שוב בשבת, כולם שומרי שבת, יצאו החוצה ופשוט צפו בחלון, בבית שלהם נשרף. רוב הציוד נשרף. כי לקח הרבה זמן עד שהגיעו מכבי אש. המכבי אש, גם אמרו לנו אחר כך שהטמפרטורות היו כל כך כל כך גבוהות, והשריפה הייתה כל כך גדולה שהיה מאוד מאוד קשה גם לכבות אותה. כמעט כל הבית נשרף, גיסתי ממש יצאה מהבית עם הבגדים שלה, אפילו להספיקה לשים נעליים, וזהו, ולא נשאר לה כלום. והיינו צריכים ממש לקחת אותה ולקנות לה נעליים וגרביים. כלומר, ממש כל הדירה עלתה באש. ממש הדירה עלתה באש. יש עוד חפצים שנשארו, אבל גם הם מפויחים וכנראה לא יוכלו להיות ראויים לשימוש. ועכשיו המשפחה במצב שהיא צריכה הרבה הרבה כסף כדי לשפץ את הדירה הזאת. אנחנו הרמנו קמפיין שהמטרה שלנו היא להגיע ל-100,000 שקלים, כשהשיפוט של הקמפיין הוא דורש כמה מאות. אנחנו מבקשים מהציבור לעזור לנו בזה. אנחנו כרגע נמצאים ב-60,000 שקלים ודרושים לנו עוד 40,000 שקלים נוספים. כל אחד ממי שצופה בנו יתרום, ממש 400 אנשים יתרמו 100 שקלים, אנחנו נגיע ליד. איך באמת מוצאים את הקמפיין? בואי ספרי לנו מי שרוצה לחפש. הקמפיין שלנו נמצא באתר Give Back. זו פלטפורמה שמבוססת על Head Start, מי שמכיר. כותבים באנגלית בגוגל Give Back. אנחנו ממש נמצאים גם בעמוד הראשי, בפרויקטים הפופולריים, אתם תוכלו לראות את זה. מי שלא מוצא יכול לכתוב בחיפוש עבור המשפחה שביתה נשרף, ומי שמסתבך, רוצה לדבר איתי, רוצה לראות, שיחפש אותי בפייסבוק. קוראים לי באנגלית דפנה הר לבן. אנחנו ממש שמחים לכל עזרה ולכל תרומה, וגם תרומה קטנה יכולה לעזור. אז כל סכום שאתם יכולים לתת, פשוט תיכנסו לאתר ותעזרו לנו. איפה באמת הזוג שביתם נשרף מתגורר עכשיו? כרגע הם נמצאים בדירה זמנית, ברוך השמש, אנשים טובים ככה שעזרו לנו בדירה אחרת שקרובה לבית שלהם. זה פשוט, אני לא יכולה לתאר לך כמה זה נורא להגיע לבית שאת מכירה, זה בית של ההורים של בעלי, שאני מכירה את הבית ואני מגיעה לשם הרבה, יש שם עוד שני אחים של בעלי שגרים שם. פשוט להגיע לבית ולראות אותו שחור, שרוף, החוטי חשמל יצאו מהקיר, השקעים נמסים, אי אפשר פשוט לגור בבית הזה, זה מאוד מאוד קשה לראות את הדבר הזה, ואנחנו מבקשים עזרה שתעזרו לנו. עוד מעט חג חנוכה, יוצאים מחושך לאור, ואנחנו באמת מבקשים שתעזרו לנו להחזיר את האור למשפחה הזאת, שהם יחזרו לבית שלהם בעזרת השם. כן, שמעתם אגב על מקרים דומים של סוללות שפשוט התפוצצו מעצמם? אני חקרתי על מקרים כאלה בעולם, יש הרבה מקרים של סוללות ליתיום שמתפוצצות. כלומר, יש איזושהי אפשרות לתבוע את החברה הזו? זהו, אנחנו בודקים ככה מה אפשר לעשות. האמת שזה מקרה מאוד חריג, שזו צוללה שלא נמצאת בחשמל. אני אפילו בדקתי עם כל מיני מומחים, ויש הרבה מומחים שאומרים שזה קורה כשהצוללה מותנת יותר מדי בחשמל. היא לא הייתה בחשמל, זה מקרה מאוד מאוד נדיר, ואני גם מזהירה את הציבור, מי שיש לו אופניים חשמליים, שמאוד מאוד ייזהר מהסוללות האלו. יש מקרים כאלה בעולם, זה מאוד מסוכן. וואו, אז נקווה באמת שתצליחו לגייס את הכסף המיוחל. דפנה הר לבן, תודה רבה לך. תודה לך, ליטל. קבוצת ההאקרים שפרצה למחשבי חברת הביטוח שירבית פרסמה הבוקר בעמוד הטלגרם התכתבויות עם גורמים שלדבריהם מעוניינים לרכוש את המידע שגנבו מחברת הביטוח. מצטרף אלינו גיא ברנהרט מגן, סמנכ"ל הטכנולוגיות של חברת הסייבר פרופקט. שלום. שלום, ערב טוב. כן, אז הם מאיימים למסור את המידע, לא פחות, לאיראנים. כן, יש כל מיני קבוצות תקיפה כאלה ואחרות שאומרות שהם ימצאו את המידע, יגיעו למידע או יעשו משהו עם המידע. מה שחשוב זה לא מה הקבוצה שתקפה את שירבית עושה כרגע עם המידע או למי הם ימכרו אותו, אלא מה כל אחד מאיתנו יכול לעשות עם הפרטים שלו נחשפו. כן, הם גם, יש גם, צריך גם לומר, הם דורשים את הכסף בביטקוין כמובן, כדי לא להותיר איזה שהן עקבות דיגיטליים, עקבות בנקאים, אבל מה הסכנה באמת לחברת שירבית או ללקוחות שלה עם המידע הזה ידלוף החוצה?
לפי הדוגמיות והפריטים שדלפו כבר והתפרסמו, אנחנו יודעים שיש שם ערב רב של פריטי מידע. זו לא הדלפה מאורגנת, זה לא נראה שיש שם מאגרי מידע מאוד מאוד משמעותיים ממה שהתפרסם עד כה. ממה שכן יש שם, אנחנו רואים שיש צילומי תעודות זהות, פרטים של ביטוח, פרטים של מכוניות כאלה וחורות שנכנסו לביטוח בשירבית. כל אחד מהפריטים האלה יכול לשמש תוקפים או על מנת להתחזות לאדם מול גורמים אחרים או לייצר איזושהי הונאה כלפי אותו אדם ולשכנע אותו שיש לו מידע שלא אמור להיות לו. כן. אני יכול להתחזות לבנק, להתקשר לאנשים ובכיוון שיש לי מידע כזה, לשכנע אותם שימסרו לי פרטים נוספים כמו כרטיסי אשראי וכדומה. כשבאמת היום אנשי שירבית אומרים שאנשי שבק יושבים איתם בחמל ומנסים לסייע להם, אני מניחה שזה כמעט משימה בלתי אפשרית להגיע לאותם האקרים. מיומנים. אני חושב שלהגיע לאותם האקרים זה כבר באמת פחות העניין עכשיו. מערך הסייבר הלאומי, השבק וכל מיני גורמים נוספים, מקצועיים שנכנסו לטפל באירוע, מטפלים באירוע ועושים את העבודה נאמנה. אני לא אוהב לדבר על העבודה בזמן שעובדים עליה, כי רק שיגמר האירוע נבין בדיוק כל מה שקרה שם. מה שחשוב זה המידע שכרגע יוצא החוצה, ומה לקוחות שהפרטים שלהם נחשפו יכולים להגן עליהם, על עצמם כרגע, היום. כן, אז אתה כמי שעובד, מנהל חברת סייבר, מה הם עשו לא נכון, או מה הם היו צריכים לעשות כדי להיערך לכזו מתקפה? אני מניחה שהיו להם אלו תוכנות שעזרו להם להיאבק בדבר הזה, אבל מה הייתה הפרצה? אני חושב שבשלב הזה מוקדם מדי לקבוע מה הייתה הפרצה. לא התפרסמו דוחות פומביים ועוד לא הסתיימה חקירת האירוע. כל מי שקופץ ואומר כרגע שהוא יודע בדיוק מה הייתה הפרצה ולמכור את הפתרון שפותר את זה ב-100% חוטא לאמת. מערך הסייבר הלאומי, גופים מקצועיים, אנשי מסע ומתן, אנשי שחזור ויחזור מערכות נמצאים כרגע בתמונה ומסייעים לחברת שירבית. אני מניח שבשבועות הקרובים אנחנו נדע אחרי חקירה מאומצת ודוח מסודר מה באמת קרה שם. זה יכול לקרות לכל אחד. מה שקרה לשירבית לא מיוחד באיזושהי צורה. זה קורה, זה קרה קודם, זה יקרה גם בעתיד. וכל חברה צריכה לחשוב איך היא מגינה על עצמה ואיך היא מתכוננת ליום הזה כשהוא יגיע. כן, ואין ספק שגם הנזק התדמיתי גדול לאין שיעור מבחינתה של החברה. גיא ברנהרט מגן, חברת הסייבר פרופרו, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, משבר הקורונה לא פוסח על בני הנוער שלא פעם מחפשים אחר תעסוקה. מחסור במפגשים חברתיים עלול להוביל במקרים רבים למצב ממשי של סיכון. עמותת החברים של ג'וחה מנסה לתת פתרונות למצב הזה. שלום למאי קשי, סמנכ"לית העמותה. שלום איטל. כן, באמת תקופה לא פשוטה. הרבה מבני הנוער היו כלואים בבתים, מה שנקרא, חודשים ארוכים, לא פגשו אחד את השני. למה זה מוביל? כן, הרבה בני נוער משוטטים בחוץ. גם חבר'ה שהולכים לתנועות נוער וארגוני נוער מוצאים את עצמם עם המון זמן פנוי, ופשוט נפגשים עם חברים, יכול להידרדר גם לאלכוהול וסמים, וצריכים תוכן, צריכים תוכן משמעותי, צריכים דמות משמעותית, צריכים עשייה חברתית משמעותית. החבר'ה פשוט זועקים את זה. ואתם באמת בעמותה החלטתם להרים את הכפפה, אמרתם שצריך באמת לתת דגש לדבר הזה, והבנתם שמה אתם צריכים לייצר להם איזה שהם פעילויות חברתיות במסגרת הקורונה? אז אנחנו, החברים של ג'וחה, אנחנו מספקים פעילות שבעצם עובדת על עשייה חברתית ואחריות עם בני נוער ברגיל, ובתקופה הזאת של הקורונה אנחנו מספקים פעילות בשטח פתוח בקבוצות קטנות, בדיוק בגלל שאנחנו מבינים את הצורך הזה. כמו מה למשל? תני לי דוגמאות. כמו למשל, חבר'ה שצריכים לארגן איזושהי פעילות חברתית עם אוכלוסייה של צרכים מיוחדים. צריך לגרום להם להרגיש שהם עושים משהו משמעותי. שהם בנתינה בעצם. כן, שהם נותנים משהו למישהו אחר. אנחנו בעצם נותנים להם במה לבטא את החוזקות שלהם דרך עשייה חברתית, דרך עשייה שהיא טובה, שזה למישהו אחר. אז יש לך פה win-win, גם אנשים מהסביבה של החבר'ה מרגישים את זה, וזה משהו חברתי, וגם החבר'ה בעצם חווים איזה חוויית הצלחה. חווים איזה משהו טוב דרך עשייה חברתית, דרך נתינה. כן, ערבות הדדית גם בתקופה הזו של הקורונה, שזה כל כך חשוב. ספרי לי באמת על העמותה הזו, על החברים של ג'וחה. חברים של ג'וחה זה עמותה שהוקמה לזכר רב סרן יוחאי קלנגל. אנחנו בעצם עושים פעילות במסגרת הבית ספר ובשעות אחר הצהריים. זה פעילות משתנות, מגוונות, גם אודיטי בשטח פתוח. גם החבר'ה צריכים ללכת ובאמת לארגן איזה פעילות לאוכלוסייה אחרת, גם צריכים לעשות איזשהו שיפוץ באזור של הבית ספר, הכל במטרה
בעצם דרך עשייה חברתית ומתן אחריות לבני נוער לקדם אותם. להגיד, וואו, אני יכול לעשות דברים משמעותיים, אני יכול לקדם את עצמי ולא לבזבז את הזמן שלי בבית מול המחשב, מול הטלוויזיה, אלא באמת לעשות משהו משמעותי גם לסביבה שלי וגם לעצמי. כן. אנחנו עושים את זה לזכר ג'וחה, כי ג'וחה היה בן אדם מאוד מאוד כזה. החבר'ה מאוד מתחברים לדמות של יוחאי. ודרך זה ודרך מדריך שהוא משמעותי לחבר'ה, אנחנו בעצם עוזרים להם לדחוף את עצמם קדימה. כשאני יודעת שלא מעט עמותות נתקלו בקשיים כלכליים במהלך השנה, תורמים שהפסיקו לתרום, אתם גם נתקלתם בקשיים כאלה? כן, בדיוק בימים אלה, כמובן בגלל שלצערנו אין מימון ממשלתי, והרבה מהמקורות מימון שלנו, אם זה קבוצות חול שהיינו מעבירים, אז הם לא באים לידי ביטוי. אז עכשיו יצאנו לקמפיין גיוס המונים, שאנחנו בעצם קוראים לכל המשפחות, לחברים, לאנשים שמבינים את המשמעות של עשייה בתקופה כזאת, אנחנו קוראים לכולם לתרום כדי לעזור לנו להמשיך לקיים את הפעילות הכל כך חשובה בדיוק בזמן הקריטי הזה. הבני נוער ממש צריכים אותנו, צריכים מישהו שיראה אותם, צריכים מישהו שיגרום להם לבטא את עצמם. מה לגבי מתנדבים או אנשים שפועלים בעמותה, מאיפה אתם מגייסים מהמתנדבים? כן, אז המתנדבים שלנו הם סטודנטים, כולם, ככה שאנחנו גם נותנים לסטודנטים מקום להתנסות ולעשות משהו משמעותי. סטודנטים במלגה, הם מטעם מפעל הפיס, אז זה גם חבר'ה צעירים. זה האנשים שפועלים בעמותה. אוקיי, אז מי שרוצה לחפש אתכם, רוצה להתנדב, רוצה לתרום, אתכם מוצאים אתכם? לכתוב בפייסבוק חברים של ג'וחה, או אפילו www.juha.co.il בגוגל, ישר יראו איזה קישור לאתר של התרומות. זה לא פשוט לאיית ג'וחה, אבל בסדר. נכון. יכול להיות ב-J, ב-G, אבל בסדר. אפשר לכתוב בעברית בגוגל ולהגיע. כן, מצאו אותנו. מקסים, מקסים. כל כך חשוב, מאי קשי, סמנכ"לית העמותה, תודה רבה ובהצלחה. תודה רבה לך, ליטל. אנחנו רוצים לחזור עכשיו אליך, יאיר קראוס, לעוד עדכונים מוועדת, מקבינט ה... אוקיי, אנחנו נהיה עם יאיר קראוס עוד זמן קצר. הלל ביטון רוזן כתבנו, אנחנו עם העדכון הפוליטי שלך נכון עכשיו. כן, אז סוער בקבינט הקורונה, אני חושב שזה משהו שהוא לא מפתיע, בטח לנוכח הצומת דרכים שהגיעו באותו קבינט, כאשר יש את השר גלנט ואת השר קץ, שהם בעד לפתוח כמה שיותר מהר גם את הלימודים, וגם כמובן את המשק הישראלי, ומצד השני יש את הבכירים במשרד הבריאות, לרבות שר הבריאות, שאף אומר כעת בקבינט, על פי דיווחים שאנחנו מקבלים משם, הפרוטוקול של הישיבה פשוט מועבר בשידור חי בשאר הערוצים, אז יש פרטים שאני לא אוכל למסור, הוא כמובן מדבר על ההדלפות שיוצאות מתוך הקבינט, בין היתר כמובן גם לנו. לפי מה שאני מבין גם בנוסף, השר דרי, ככה בסוג של הקיצה, אומר, תודיעו שמחסנים קודם את החרדים, התקשורת תצעק למה החרדים ראשונים וכולם יידרשו לצאת במהירות להתחסן, והוא כמובן מדבר בדרך עקיפה שכאשר התחלואה במגזר החרדי הייתה גבוהה, אז חלקים בתקשורת הישראלית נהגו לבקר אותם, ודווקא עכשיו שבמגזר הכללי אנחנו רואים שהם אלה שנמצאים במקום הראשון, וגם אנחנו רואים באמת תמונות עצובות מאוד שמגיעות מרחובות תל אביב, למשל בסוף שבוע האחרון על הפרה בוטה מאוד של ההנחיות. כן, שוק לוינסקי, מסיבת רחוב, אנשים בלי מסכות. פרסמנו את הדברים הללו, אז באמת אנחנו לא רואים איזושהי ביקורת, וכמובן שהדבר הזה מאוד מכעיס את השר דרי. להבנתי, כמו בכל קבינט סוער, הערב כנראה לא התקבלו איזשהם החלטות משמעותיות, לרבות כל מה שקשור במתווה הקניונים וחזרתם של תלמידי ישראל לבית הספר. שאנחנו באמת שומעים שיש שם איזשהו עימות בתוך קבינט הקורונה, המלל אומר אין סכנה בפתיחת הקניונים, משרד הבריאות דווקא חושב אחרת, וכרגע הם מתלבטים האם לסגור, האם לפתוח, האם להשאיר חלק מהקניונים פתוחים. בדיוק, והסיבה לכך היא שבסופו של דבר בכירים במשרד הבריאות אומרים לנו שההשפעה של החיסונים, אם הכל ילך כשורה, במקרה האופטימי ביותר, אנחנו מדברים על חודש מרץ. חודש מרץ 21 כמובן, אז אי אפשר באמת להתנהל. כן, למרות שהחיסונים כבר השבוע מתחילים כן, כן. לפעול בבריטניה, מגיעים לבריטניה. כן, צריך באמת להבין שברגע שהם יגיעו למדינת ישראל, בעזרת השם,
לא מדובר על חיסונים כמו שאנחנו רגילים היום לחיסוני שפעת, שישר עוברים אותם, מעבירים אותם לפיזור המוני. בסופו של דבר יש איזשהו ניסוי וטעייה, קודם מחסנים קבוצות שהם לא נמצאים דווקא בסיכון גבוה ורוצים לראות את השפעתן. אנחנו שמענו באמת על דיווחים למשל מבריטניה, שאנשים שהתחסנו והיו להם תופעות לוואי קשות מאוד, ורק אז באמת זה מאושר להפצה המונית. כידוע במדינת ישראל נוהגים לנקוט במשנה זהירות בכל הקשור. צריך אגב גם לזכור שזה איזשהו חיסון הדרגתי, כלומר קודם מתחילים עם אנשים שהם בסיכון, מבוגרים, הילדים נשארים, הילדים בכלל לא מתחסנים מתחת לגיל מסוים, גם כל מי שנדבק בקורונה לא מתחסן. אז עד שבאמת יהיה אפשר להכריז על מדינת ישראל כמדינה שהיא מחוסנת מקורונה, הדבר הזה יכול לחכות, יכול לקרות משהו כמו שנה, כמו שפרופסור אש אמר, וזה בתרחישים אופטימיים. בסופו של דבר, במגפות בסדר הגודל הזה, יש הרבה פעמים דברים שהם בלתי צפויים. כן. עד אז צריך לשמור על ההנחיות, לא ללחוץ ידיים, לא להתחבק, ללכת עם מסכות, כי בסופו של דבר מגפת הקורונה גבתה רק בשבוע האחרון כמעט 40 בני אדם במדינת ישראל. כשבאמת ראינו את העלייה המתמדת הזו במספרי החולים, הערכה זהירה שלך, האם בחנוכה נלך לסגר, כן או לא? לפי מה שאני מבין, בחנוכה לא יהיה סגר, אבל יש הקפאה של פתיחת המשק, שזה משהו שגם ראש הממשלה נתניהו וגם שר הבריאות עומדים עליו על רגליים האחוריות, לרבות לסגור קניונים, זה משהו שכן היו רוצים לראות שיקרה, אבל יש גם איזשהו מתווה מסתמן פשוט לקבוע תאריך מוסכם על משהו כמו עוד חודש מהיום, בו מדינת ישראל תחזור לאיזשהן הגבלות לזמן תחום וקצר, בכדי למנוע ממה שראינו בגל השלישי, שכמעט הגענו לאי ספיקה של מערכת כן. הבריאות לקרות, ופשוט להסכים שבין 3,000 ל-4,000 נדבקים ביום, זה איזשהו מספר שמדינת ישראל יכולה לחיות איתו. כן, כשגם מבחינתו של ראש הממשלה, כשכל הזירה הפוליטית לא יציבה, הוא לא רוצה כרגע להעלות את מספרי הנדבקים, הוא לא רוצה, אחרי שכבר הוא הצליח לייצב את המצב, אחרי הסגר השני, הוא בטח ובטח לא רוצה להגיע למצב של סגר שלישי, שגם ברמה הכלכלית לא תטיב עמו ואולי תעבוד לטובתו של, נכון, של בנט. נכון מאוד, בסופו של דבר המגפה הזאת מרגע שקמה ממשלה לכאורה לטפל בה, הפכה להיות מגפה מאוד מאוד פוליטית. לראה אפשר גם לראות מה שהשר ליצמן אמר בריאיון לערוץ 20 בשבוע שעבר, שכל עוד הוא באותה ממשלת מעבר שנהגו להשמיץ אותה, עמד בראש המערכה ביחד עם המנכ״ל שלו בר סימנטוב, אז באמת הם ניהלו אותה מתוך איזושהי אידיאולוגיה שקודם כל בריאות הציבור, ובאמת שהוא עזב את תפקידו היה מספר דו ספרתי של נדבקים. היום אנחנו מאוד מאוד רחוקים משם, וחלק מזה בגלל שכל גוף פוליטי מנסה למשוך לקצה שלו. כן, עלה לביטון רוזן, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו עם עדכון קצר שלך, ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, עדכוני הגרעון לנובמבר, לחודש נובמבר, ארז. כן, אז בחודש נובמבר אנחנו מדברים על 13.7 מיליארד שקלים גרעון, וזה, שימי לב, ניתן לעומת עודף תקציבי של 0.5 מיליארד שקלים בנובמבר 2019, ברבעון המקביל שנה קודמת. היו זמנים של עודפים תקציביים בחודשים מסוימים. אנחנו מדברים על סך הכל 136 מיליארד שקלים גרעון ינואר עד נובמבר, מספר ללא ספק מפלצתים. אנחנו משווים את זה לינואר עד נובמבר שנה שעברה שהיה 37 מיליון, אז אנחנו בערך ב-100 מיליארד 37 מיליארד, אנחנו בערך ב-100 מיליארד שקלים יותר השנה. אלה מספרים גבוהים מאוד, אבל לא מפתיעים, ציפינו לזה. אנחנו מדברים על תחזית של 13% גרעון השנה ב-2020, זאת התחזית של רוב הגופים. כרגע אנחנו מדברים על 11% 12 חודשים אחורה. כן. כמובן, דצמבר יגדיל את זה. טוב, מספרים מפרצתיים, אבל לא שונים ממה שידענו וצפינו. ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחר כך על הפרויקט המקסים שמביא את האוכל של אימא עד לבסיסים של הלוחמים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו עם פרויקט שנועד לספק ללוחמים טעם של בית כל הדרך עד למוצב. פרויקט תאימה, שילוב של תאים ואימא בהובלת מערך המתנדבים של חיל הלוגיסטיקה. בואו נראה קטע קצר. גולני, גולני שלי, אני רואה פה דגלים, איזה צבעים,
אלה הצבעים של חיי. זכיתי. זאת זכות להגיע כדי לבשל לחיילי צה"ל. ולחיילי גולני בכלל. אני משתתפת היום בפרויקט מדהים של חיל הלוגיסטיקה. פרויקט שמחבר, מביא קצת את הבית למוצבים, לחיילי צה"ל. ואיך קוראים לפרויקט? לא פחות ולא יותר. תאים. תאים של אימא. כי אין כמו אוכל של אימא. כן, ומצטרפת אלינו עכשיו ערב סרן עינב לקט, ראש מדור מתנדבים בחיל הלוגיסטיקה. שלום וערב טוב. ערב טוב, ויטל, מה שלומך? בסדר גמור, הבאתם את הפרזנטורית, את מרים פרץ, האימא של החיילים, מה שנקרא, כדי להחצן את הפרויקט הזה, אז בואי תסבירי לנו איך נולד הרעיון. לגמרי, אז הבאנו את מרים פרץ, הפרזנטורית האדירה, להכין את הקציצות שלה. הפרויקט נועד כדי להביא את המתנדבים לא רק לימחים, לא רק לבוא ולעזור להגביר את הכשירות בצבא הגנה לישראל. היום הפרויקט הוא נועד כדי להכניס את אותם מתנדבים למטבחי המוצבים, לבוא ולבשל את המטעמים מבית אמא ללוחם. אחרי שהוא מסיים את האימון, את המסע, את השמירה המאתגרת, לבוא ולאכול את האוכל הכי טעים שיש, את האוכל של אמא. כלומר, את אומרת, יש מערך מתנדבים לחיל הלוגיסטיקה. אני לא ידעתי, אגב, אני מניחה שרוב האנשים לא יודעים שיש מערך מתנדבים, אזרחים שנמצאים... יש מערך מתנדבים, שהוא היום פועל בכל צהל, בכל הזרועות והפיקודים, כ-8,000 מתנדבים, מתוכם 4,500 הם המבוגרים שלנו, אותם גמלאים, 1,200 צרכים מיוחדים, ועוד יתר, גם מחול, מגיעים אלינו. אנחנו הם רוצים להגדיל את המערך ולהכניס אותם לתוך המטבחים של אותם המוצבים של הלוחמים, שיבואו פעמיים, שלוש בשבוע, נדאג להם להסעות, נדאג להם לביטוח, למצרכים, שיבואו לבשל עבור אותם חיילים, ואנחנו נדאג להם לכל מה שצריך. האמת שזה מקסים, ואיך זה עובד בפועל? אתם אוספים את המתכונים של אותם לוחמים אוכלים מאמא ואבא, ואז מבשלים להם אותם? זה בדיוק מה שאנחנו עושים. כמובן שהמתנדב יכול להגיע גם עם אותו מתכון. פנה אלינו לא מזמן גם אבא שסיים את השירות שלו בתעשייה אווירית ורוצה להגיע ולהתנדב. ואנחנו מקבלים את כולם באהבה, אבא, אמא, דוד, דודה, כל מי שרק רוצה לבוא ולהתנדב לאותם החיילים, לבשל להם את האוכל הטעים באהבה גדולה. יכולים לפנות אלינו במייל, להגיש כביכול את אותם הפרטים האישיים, מספר טלפון, אנחנו נחזור, נמיין ונציב אותם איפה שנוח להם. כן, המייל באמת מופיע עכשיו על המסך. תני לי דוגמאות לסיפורים כאלה של מתכונים מבית אמא שביקשתם והכנתם. אז אנחנו ממש עכשיו בחיתולים. אפשר לספר רגע על מרים פרץ שהגיע ביום ההזכרה של הבן שלה למוצב של הבן שלה אלירז שבו הוא שירת, והכינה את הקציצות המפורסמות שלה. הפצנו את המתכון האמת לכל עבר, ובאו ושאלו, אולי תוסיפי ביצים, ניסו גם לשפר את הטעמים, ולכן היום המתכון מופץ לכולם. אנחנו ביקשנו מאמא שהכינה קוסקוס. יש לה מתכון אדיר לקוסקוס בקלי קלות, לא צריך את הסיר המיוחד, וגם אותו קיבלנו ואנחנו מפיצים אותו לכולם. זה לא הורס קצת לטבחים שם שנמצאים במטבחים, מעלה להם את הרף? ההפך, ההפך, הם באים, הם לומדים משהו חדש, הם לומדו עכשיו לקחת את העוף, לטבל אותו בפירורי לחם ולהכניס לתנור, וזה פשוט עשה אותו קריספי ומשהו אחר. יש המון מתכונים, רק צריך לבוא ולהכין. אני חייבת לציין שהמטבחים בצהל השתנו, את יודעת, ב-180 מעלות מהתקופה שאני הייתי לוחמת להיום. יש כבר טופו מוקפץ ושניצלים כאלה מתוחכמים ושבבי סויה וכל מיני דברים שכאילו לא היו פעם. פעם היה תפריט מאוד בסיסי, מאוד זה, והיום כבר כל טבח הפך להיות שף. הוא הפך להיות שף, ועוד בעזרת אותם מתנדבים, זה יקפוץ מדרגה נוספת, ואוכל להיות עוד הרבה יותר טעים. זה לא מקלקל קצת את החיילים? לא נעשים מפונקים קצת? ההפך. עניני טעם? ההפך. בשטח הם אוכלים את האוכל שהם צריכים לאכול בשטח, ובבסיס הם יאכלו את האוכל החם, הטעים והכי טוב שאפשר לתת להם. כן, אני מניחה שגם ההורים בעצמם, אפילו לא אלה שמתנדבים במערך, מגיעים בסוף השבוע עם סירים ומעניקים לחיילים כל נכון, מיני... נכון, זה קורה בסוף השבוע. עכשיו פנו אליי עוד המון הורים שהם לא פנסיונרים, ההפך, גם חלקם עצמאים, והם רוצים להגיע ולבשל אותם החיילים אפילו אם זה פעם בשבוע. נקבל את כל מי שאפשר באהבה. מקסים, מקסים. רב סרן עינב לקט, ראש מדור מתנדבים בחיל הלוגיסטיקה, מי שרוצה להתנדב, המייל הופיע כאמור בתחתית המסך. תודה רבה לך ובהצלחה עם הפרויקט הכל כך מקסים הזה. תודה לך, נשמח לקבל את כולם. תודה. תודה.
עכשיו לעניין הבא, לדינו הייתה השפה המדוברת של מגורשי ספרד. בחודש הבא אפילו מציינים את יום הלדינו הבינלאומי. אבל האם עוד יש מקום להוצאת ספרות בלדינו? מסתבר שכן. שלום לדן אוריאן, שגריר ישראל למקדוניה הצפונית. שלום וברכה. כן, אז אתה הוצאת ממש עכשיו ספר ילדים בתרגום ללדינו. נכון, את הספר הוצאתי קודם בעברית, הוא יצא כבר בעשר שפות, אבל עכשיו בלדינו. כמו שאתם אומרים, בלדינו זה נשמע יותר טוב. כן, כשזאת באמת הייתה השפה שבה דיברו יהודי ספרד, בעיקר הבלקן, נכון? נכון, וגם היהודים של צפון מקדוניה דיברו בלדינו, לצערנו עד השמדתם. אז מאיפה בעצם הגיע הרעיון לתרגם את הספר, או מי מדבר היום לדינו? מסתבר שכמו יידיש, יש יותר ויותר אנשים שלומדים ומדברים בלדינו, כמובן גם אנשים שהם יוצאי ספרד ופורטוגל והקהילות הספרדיות, אבל דוקטור רחל וידרומר, שעומדת בראש העמותה לקידום הקשרים ולקידום פרויקט ביטולה, היא זאת שהגתה את הרעיון, אחרי שהספר כבר יצא בלא מעט שפות אחרות, בין היתר גם בשפות מרתקות כמו ברייל, ובערבית, במספר שפות אחרות, ודוקטור חלבי דורמר אמר, בואו נעשה גם גרסה בלדינו. ואני קפצתי על הרעיון כמובן, ולא רק שהתלהבתי מהרעיון, אלא גם הצעתי שכל ההכנסות ילכו לפרויקט היפה של ניקוי בית הקברות, שאנחנו מקדמים ביחד כבר כמה שנים. מקסים. אז לספר קוראים כשאבא יהיה גדול, ספר לנו במה הוא עוסק. נכון. אז סיפור, כמו שאת בטח יודעת, היו לי הרבה חלומות שרובם לא התגשמו. סבתא רצתה שאני אהיה רב גדול, אני רציתי להיות אלוף העולם בהתעמלות. לא זה קרה ולא זה קרה. ואז התחלתי לעשות פשרות. אז הייתה לי שיחה עם ילד שלי שהיום כבר בן 25, והוא שאל אותי מה הייתי רוצה להיות שאני אהיה גדול. ואז התחלתי לפרוס בפניו שורה ארוכה של אפשרויות, ובכל אחת מהן היה לו מה לומר. חשבתי שזה שווה ספר. מצד שני, סבא שלי, שהיה חוקר תנך בן ציון לורי, חוקר תנך ידוע, לא רק במהרים שהוא כתב, חשבתי לעצמי שטוב שיהיה גם לי ספר. כן. לא חשבתי על ספר כזה, חשבתי על משהו הרבה יותר רציני, מערות שוליים, עם כריכה אדומה ויפה, אבל את יודעת, צריך לפעמים להסתפק במה שאפשר, 24 עמודים, עם איורים מקסימים שעשה מאייר מקדוני, וכאן לטובתנו הצטרפה דוקטור ניצה דורי, שעשתה תרגום יפהפה. מקסים. וראש המכון ללדינו, פרופסור שמואל רפאל, עבר על התרגום ושיפר אותו עוד יותר. אחר כך קיבלנו סיוע של הרשות הלאומית לתרבות הלדינו. מדהים. אז איפה באמת הספר עם אחר? או אם יש לך הערכה, כמה אנשים עוד מדברים היום בלדינו? אני הופתעתי לגלות, יש מאות אלפים מסתבר, מאות אלפים, אני מקווה שאני לא טועה, אבל אלפים רבים, ורק ב... כן, אנחנו קצת מאבדים את הסאונד שלך, כן, אנחנו איתך. זהו, וכיוון שחשבתי שאולי לא כולם באמת, גם הילדים שלומדים לדינו לא באמת יודעים עדיין, לקרוא לדינו, אז ביקשנו מקובי זרקו לעשות הקראה עבורנו, ויש ברקוד, QR קוד, בתוך הספר, שכשלוחצים עליו שומעים את קובי זרקו מקריא בלדינו. מקסים, מקסים. אז חפשו את הספר. דן אוריאן, שגריר ישראל למקדוניה הצפונית, יישר כוח על היוזמה המקסימה הזו, ובהצלחה בפרויקטים הבאים. תודה רבה. תודה לכם. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. היום עדיין ייתכן גשם מקומי מדי פעם, בעיקר לאורך החוף. מחר ובשלישי הטמפרטורות יעלו מעט, אבל בשלישי בערב ובלילה שוב ירד גשם מקומי. אנחנו סיימנו מיד אחרינו מבזק חדשות קצר, ואז עירית לינור מחכה לכם ברחבת הבימה. המשך צפייה נעימה ולהתראות.